אמונג. שב. זה מצלם עכשיו? למה זה תקוע ככה? הנה, כן נופל אבל. מה? אבל כמו שצריך. אני לא יודע. אתה רוצה להיות בייבי פיץ'? כן, אני רוצה להיות בייבי פיץ', תבין? אתה לקחת אותם עדיין... איזה יעיל. הוויסקי? ויסקי. הוויסקי. לא נגעתי, אני מכבד את מה של אבא שלך, אוקיי, יפה. לא נוגע בדברים שהם לא שלי. תיגע. לגעת? אני יכול לגעת בך. אנחנו צריכים... אולי אני אסדר לנו שוטים אחר כך. טוב, אבל לא שומעים אותנו טוב. זה יהיה on-watchable. שומעים אותנו בסדר. לא שומעים אותנו, צריך... קוקונט מולד. קוקונט מולד. אבל נזגתי טוב. קדימה. קוקו בורגה. קוקו בורגה. מה, לא ראיתי את זה אף פעם. וואו. יש בורגה. למה לא יכול לקפוץ? כי זה מריו פארט 3. נו. אפשר לקפוץ. לא. בטח שכן. אני לא יכול... איך משתמשים בפאוור-אפס? לא עובד לי. יוב, you're fucking me, יוב. Are you fucking me? Are you trying... Are you trying to fuck me, יוב? וואי, זה יוב, אולי טי במקום יוב. טי. זה לא עובד. זה כלום לא עובד. יוב, you're trying to אז fuck אתה me. עושה משהו לא נכון. הבנתי. בסדר, אתה לא צריך לשקר לי. מה אתה... אני מבין שאתה רוצה, חשוב לך לנצח. ואני מבין שחשוב לך לראות את המספר שלך נמוך. אביתר פרי דבש. אני יודע שאתה... גביר. אתה ביו. מבול זיו. ובוואי. יו ווואי, זה הכפתורים שלך. אוקיי. מה? די ללחוץ. די. אוקיי. מה עשית אביתר? אז זה לא עובד לי. זה עובד, הנה אתה רואה? אתה עושה דריפטינג. כן, אבל אני לא יכול להשתמש בפאוור-אפס. אבל אין לך פאוור-אפ. כן, אבל עכשיו, תראה, זה לא יעבוד לי. אתה רואה, זה לא עובד לי. על איזה אחד אתה לוחץ? יו. יו, are you trying to fuck me? מה? טוב, עכשיו אני מפאקינג מייסלף עם הנהיגה הזאת. ראית, השתמשת בפאוור-אפ. איך? זה כן עובד. כן, מה אתה מזיין את השכל? זה כן עובד. זה פשוט היה לך את הגולדן משרום. אתה שכחת שכשאתה לוחץ על זה פעם אחת זה נותן לך להשתמש עוד. לא. זה לא נעלם לך. אבל זה לא עובד לי באחרים. טוב, יש מצב שזה בגלל שזה הגולדן משרום. תשתמש בדריפטינג. למה אתה לא עושה דריפט? לא יודע. אוקיי. תעשה סיג דריפט, באמת.
אתה לא יכול לנצח בלי לעשות אני ועוז, זה לא משהו שאפשר, אתה יודע. לא משהו שאפשר לקבל בכל מקום, אני ואתה. כי אני ואתה אפילו נשנה את העולם. נכון. מה שמגניב בזה של הווי שהם כאילו... יש כאלה מה-DS ומה-N64, כאילו... כן. אביתר, מה אתה עושה במקום השישי? בוא קחו לי כיס מאו מאו. כן, לא. איך אתה משחק? אולי אני אלמד ממך. אני לא מרוכז כל כך. יש סיבה למה אני לא כזה טוב? כן, כי אתה לא עושה דריפט. למה צריך דריפט? אתה חייב דריפט בשביל הפניות. דואי? כן, דריפט ולא דריפט זה פשוט רמה שונה. באוזר, בוא לפה באוזר. באוזר, ילד רע, בוא באוזר. פאק. תודה. אתה לא יכול לחנך אותי, יואב. נו, כזה עובד. אתה תלחץ הרבה פעמים על המקלדת שלך לא עובדת. אני לא יודע, מקלדת. אולי זה אחלה המקלדת. אתה כל כך רגיש לגבי לא, זה... אפשר להתחלף אחר כך. תראה, אני לא מתלונן. אני פשוט אומר שזה לא עובד לי. מה אתה עושה במקום השביעי? לא יודע. בווין זה טוב יותר, אבל. כן, כנראה. כן. אתה בטח בוחר אוטומטית במקום מנהל. אולי. כנראה. אבל זה לא כזה משנה. זה מאוד משנה, כי אתה לא עושה פה דריפטים. אבל זה עובד לי. לא, זה לא עובד לי. אתה במקום השישי עכשיו. המשחק הזה לא, תשכח לא כל כך קשה. מתי תלמד יואב של להתייפייף פחות? טיפה להנמיך את ההתייפייפיות שלך. אם אתה תהיה יפיוף מדי, כל הזמן מנסו לגנוב אותך ולנצל אותך. כי אתה יפיוף כל כך. יפיופים בעולם הזה מנצלים אותם, זה מה שעושים בעולם הזה ליפיופים. ליפיופים כמוך. אתה יודע מה, תן, לא. טוב, כן. אני רוצה להיות מקום 50 לפחות. אוקיי. גו יואב, גו יואב. קדימה, תקדמו! יאללה. איך המשפחה, איך הילדים? מצוין. כן. בא לך דיקי סמי? ווריוס גולדמן. ווריוס גולדמן. תאבת ווריו. לא, אבל אני אוהב את המחיה שלו. כן, כבר צריך להיות זהיר. או להשתמש בדריפטים. נכון. ואז לא להיות זהיר. נכון. לא לוחץ לי! אוקיי. הנה, שלישי שוב. לא להרבה זמן. כן, למה? בא אליך. You're coming for my ass. Yes. Gonna take a piece of your ass. Take a piece of my ass. למה אני בייבי פיץ'? אני בחרת אותה. אבל אני לא אוהב אותה. למה בחרתי בייבי פיץ'? כי אתה... למה בחרת? אני אוהב את וואלואיג'י, למה בחרתי את בייבי פיץ'? אוי. חיים קשים בו. חיים בהחלט קשים לביתר. ויש לך טיל. חינם. אחי! דריפטינג! אני בסדר, בסדר. שמת לב שזה לאפ 3 מתוך 3 ואתה מקום 11? נכון, במקום 12. נכון. הייתי אבל במקום רביעי. לא, שלישי, הייתי בשלישי. הימים הטובים. נכון, הימים הטובים. ביתר, מה קרה לך? התדרדרתי. כן, כמה רחוק נפלת עם הסמים וכל זה. עם ממש רומז. השתמש בטיל. למה זה לא לוחץ לי אבל? תלחץ על תיק כמו בן אדם נורמלי. על יו. זה היה יו. יואו! אוקיי, מקום שלישי שוב. יוב. יואו, תשלח את זה, זה עוד רגע הסוף. שלח את האייטם. לא משנה, כבר גמר. זה, מקום שלישי. יואו. ואתה רגע, מרץ הזה, שנינו מנצחים. אלא בוא ראשון. אני הולך עכשיו להיות לך ראש בראש. כן. רואים אותי במצלמה? תזוז טיפה. הנה, כן, כן. עכשיו לא רואים אותך במצלמה, בוא,
המחשב שלך מתאמץ. שומעים אותו את הפן שלו. זה משחק ווי. כן, זה משחק וויז. אתה פעם ראית דריפט כזה ואתה... וואי, אתה יודע, זה ממש מוציא את הקסם לשחק את זה במקלדת. כן, השלטים של ההורים מחמיאים למשחקים האלה. אני לא יודע אם זה או שזה, בגלל שזה, אתה יודע, רץ מוזר. כאילו זה רץ בסדר, אבל זה... כי זה רץ מוזר. כן. יונה, ויתר, הנה גול, הנה... אתה יודע שאני זוכר כשהייתי אצל נופי, שם עברתי את כל העולמות, בהוא שלהם, כן. נו, רק את העולמות? לא, פתחתי את כל העולמות וזה... סיימתי אותם, את הכל, וזה כאילו הראה לי מדליה. מגניב. קשר, כאילו, ותמונה של ב-150. וקרדיטים, זה הגעתי לקרדיטים. ב-150? הגעת מקום ראשון. כן. אם אתה תעשה מקום ראשון בכל אלה, אז זה יפתח לך את עולם חדש. כן. אם אתה תעשה גם בו מקום ראשון, אז זה יפתח לך עוד עולם חדש. וכשאתה מסיים את כולם במקום ראשון, אז זה מראה לך קרדיטים. נכון. ואז זה גם מראה לך תמונה של המי שלך. כזה... האמת היא כשאתה גומר את האחרון במקום הראשון, זה מראה את הקרדיטים. טוב,